אקסס, פתרון מתקדם לשמיעה. כל כך פשוט שישפר את החיים של כולם. אלחוטי ואופנתי, מהמותג ביהיר. דיבורית בלוטוס, שנראית בדיוק כמו אוזניות רגילות, המתפקדות כמגבר שמיעה אישי חכם. אקסס ניתן להתאמה אישית באמצעות אפליקציה פשוטה. הטכנולוגיה החכמה של ביהיר מאפשרת לכל אחד לבצע הערכת שמיעה באופן עצמי, המשמשת ליצירה אוטומטית של פרופילים הניתנים להתאמה אישית בזמן אמת למצבים יומיומיים, בין אם להאזנה לטלוויזיה, סרטונים מקוונים, מוזיקה, שיחות טלפון או סיטואציות יומיומיות, כגון שיחות אחד על אחד, פגישות ועוד. ביהיר מגביר את הצליל ותומך בטכנולוגיה להפחתת רעש בזמן אמת במידת הצורך. עזרו לאנשים הקרובים אליכם להישאר מחוברים באמצעות ביהיר ותקלו על ההורים, חברים, בני זוג והשכנים שלכם כאשר הם זקוקים לפתרון שמיעתי.